עשיתי... סתם, אני מנסה לעשות סרט דוקומנטרי. את מסריטה אותי? זה סרט דוקומנטרי. לא, תחבי, אני לא אוהב מסרטות. זה דוקומנטרי אבל. אז מה את רוצה שאני אגיד? מי כתב לי את הטקסט? תכתבי לי טקסט. זה אין טקסט, אתה צריך לדבר כאילו מה שעולה לך על הלב. להגיד. אני מכיר. דוקומנטרי. כן. אבל אין לי מה להגיד כרגע, שאני רעב, ובא לי על הרביולי, ברוטב פסטו ושמנת. וואי, אלעד. איך עושה רביולי? רביולי? כן. טעים. זה דוקומנטריה. שמראים אנשים כאילו בשולי החברה, אנשים ש... מי יעבור לך? כוס בבר. איזה שוק. שרוב הסיכויים שלא יראו אותם בטלוויזיה. האנשים האמיתיים... יראו אותי, אני אהיה שחקן מפורסם פה בארגנטינה חומד. אני אשחק בספרדית, אני כבר אמרתי לאמא שלי אפילו, שיום אחד היא תראה אותי על המסך בוויבה. טלנובלה בארגנטינה. ואז מה היא תגיד לחברים שלה? זה הבן שלי. זה הבן שלי. שלי ורק שלי. טוב, אתה לא מספיק מעניין לדוקומנטרי שלי? כוס ביבך. כוס, הבנת? כוס, יעבור לך. זה דוקומנטרי, אנשים. טו וגם אותך ידעו. קשקשי ואת גורמת שולי החברה. שולי החברה? אני עוד מוסרט?